להב זה המרכז להכשרת מנהלים של הפקולטה לניהול, אוניברסיטת תל אביב. כאן אנחנו נמצאים. אז נתחיל, אני אציג את עצמי, אמרתי כבר, קוראים לי אורלי. אני, גם לי יש מלא ידיים, אז תפקידי הפורמלי, אני דיקן בית הספר לכלכלה וניהול במכללה האקדמית של האוניברסיטה של תל אביב, ואני מרצה כאן בפקולטה, ואני אחראית על פיתוח הנהלות בחירות בלהב. עכשיו, מה זה הקורס הזה? הקורס הזה מתנהל עם שתי ידיים מאוד מאוד סימטריות. יד אחת שעושה ניהול אקדמי, שזה אני, שאני בעצם אמונה על החלקים הניהוליים האקדמיים שרלוונטיים לכל מנהל ומנהל, אוקיי? אני אחראית על זה שאתם תצאו מכאן ואתם בסופו של הקורס הזה תבינו משהו, יותר ממשהו, על ג'נרל מנג'מנט, על ניהול כללי, על קבלת החלטות באי-וודאות, על שיווק, על קריאת דוחות פיננס, כל התחומים הניהולים שאנחנו מלמדים אותם לכל מנהל ומנהל, ולא משנה מאיפה הוא בא. אגב, זה תחת קונספציה מאוד חזקה, ואני כבר רוצה לשים אותה פה בכיתה, שלהיות מנהל של מוסד תרבות ואומנות זה להיות מנהל נקודה, אוקיי? אבל אתם תגידו, ובצדק, אני אחסוך לכם. הרי יש ייחודיות בסקטור שלכם. אגב, בסוגריים, כמו שיש ייחודיות בהייטק, גם כשיש לנו קורס למנהלים בכירים בהייטק, אנחנו עושים אדפטציות. ולכן, לצד היד האקדמית, יש לנו יד מקצועית, שבאופן סימטרי מנהל את הקורס. עכשיו, השנה אנחנו גם עושים ברכת ברוך הבא, כי זה חידוש, וגם ממשיכים מסורת של תמיד איש מוביל מהשטח, מלווה מקצועית, מנהל מקצועית את הקורס הזה, והשנה הצטרפה אלינו נעמי פורטיס, שעוד מעט גם תדבר איתכם, ונעמי תהיה אחראית על הצדדים המקצועיים של הקורס, וזה אומר שאם אני אלחץ שאנחנו נלמד שיווק ושאתם תכתבו אסטרטגיה שיווקית, אז נעמי תלחץ שאנחנו נתרגם מהר את האסטרטגיה השיווקית הזו, לא לאסטרטגיה שיווקית של אמדוקס או של הריבוע הכחול, אלא לאסטרטגיה שיווקית של מוסדות תרבות, אוקיי? וככה התנהל לו הקורס, שכל יד דוחפת לכיוון שלה, ובתקווה ששתי ידיים תהיינה מחוברות לגוף אחד. למה אני מאוד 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 שמחה להיות בקורס הזה? אני מספר פעמים לימדתי בו, כשהייתי בתפקידי כמנהל בת שבע, אבל לא הייתי המנהל שלו, זאת הפעם הראשונה שאני מנהלת המקצועית שלו. תמיד יש לי רצון, תשוקה אמיתית, לחלק את מה שאני יודעת עם כל מי שרוצה לדעת, ואנשים שעבדו איתי פה יכולים להעיד על זה בכל מיני... מפני שאני חושבת שהוא ידע גלובלי ששייך לכולם והוא לא רק שלי, וברגע שרכשתי אותו אני חייבת להעביר אותו הלאה לאחרים שעוסקים בתרבות ואומנות, כי אנחנו הרי כולנו קהילה אחת שרוצה לקדם את נושא התרבות ואומנות, ושלפעמים זה מפתח כל כך קטן שאנחנו לא יודעים אותו, ואנחנו יכולים לרוץ למרחקים ארוכים או ספרינט לתור, עם הראש לתוך הקיר, ומישהו שכן עבר את זה וכן עשה את זה יכול לתת את המפתח והדלתות ייפתחנה והכל יהיה יותר פשוט. אז זה מאוד משמח אותי לקבל מאורלי את ההזמנה לנהל את הקורס הזה באופן מקצועי, ובאמת בניסיון להדביק ולהצמיד לכל דבר אקדמי גם משהו מהתחום המקצועי, ולהביא את מירב האנשים שאני מכירה בתחום כדי שיחלקו איתנו את הסודות האמיתיים והפרקטיים של העבודה שלהם, כי אחרת יש סיכוי שהפערים בין עולם האקדמיה לבין הפרקטיקה שלנו בחיים יהיו גדולים מדי ובלתי ניתנים לגישור. אני אנסה ליצור את הגשר הזה. זהו.